היי לכולם, שוב אני איתכם, כאן אלון עם קורונה טיים לסן נאמבר 2. שיעור מספר 2 שלנו היום יעסוק בחומרים וציוד שקשורים לעולם צבעי המים. לא מעט שואלים אותי ומתעניינים בנושא הזה של מה כדאי ועם איזה מכחולים ועם איזה צבעים ומה הדפים ואיזה סוג של דפים. אז היום אני אעבור אתכם ככה, אני אתן לכם איזו סקירה קצרה על כל ההיבט של הציוד והחומרים. חשוב לי מאוד להדגיש כבר עכשיו בהתחלה של הסרטון שאני באופן אישי מאוד ממליץ, במיוחד למתחילים, להשתמש במכחולים, בצבעים ובדפים הכי איכותיים שיש והכי טובים שיש, מכיוון שבמבחן התוצאה זה מאוד משמעותי. ואם אנחנו נתחיל עם צבעים וחומרים לא טובים ודפים לא איכותיים מספיק, אז סיכוי גבוה שהתוצאות שנקבל לא יספקו אותנו, ואנחנו אולי אפילו נתייאש ונעזוב את צבעי המים וחבל. אז זו ההמלצה הראשונה שלי, טיפ מספר 1, להשתמש בחומרים, בדפים ובמכחולים הטובים ביותר שיש, שיש באפשרותכם. נכון, לפעמים זה קצת יקר, אבל אפשר להשתמש גם במכחולים. מכחולים יחסית אפשר להשתמש, אגב, לא חייב שזה יהיה המכחול הכי יקר בקלמר, איך שאומרים. זה יכול להיות גם מכחול פשוט, אפשר להגיע איתו לתוצאות טובות, אבל בעיקר מדובר פה על הנושא של הדפים והצבעים, ואני תכף אסביר. כמו שאתם רואים, מונחים כרגע לפניי צבעים. אני מראש אומר, אני לא עושה פה פרסומת לשום חברה, זה לא העניין. אני רק אגיד במה אני משתמש לציורים שלי, ובמה אני חושב שאפשר להגיע לתוצאות טובות. יש המון חברות בשוק, את חלקן אני מכיר, לא את כולן. אני אישית משתמש בצבעים שאתם רואים כאן לפנינו. יש פה צבעים של חברה דניאל סמית, כמעט ולא ניתן להשיג אותם בארץ. אפשר לרכוש אותם באירופה, אפשר לרכוש, זה חברה אמריקאית, אפשר לרכוש את זה דרך האינטרנט. אולי בהמשך אני אצרף לכם קישור ותוכלו לרכוש את זה, מי שנוסע לאירופה, אולי לא בימים האלה של קורונה טיים, אבל אפשר למצוא את זה שם במחירים יחסית זולים. אלו צבעים נוזליים בטיובות. כמובן אני גם כאן ממליץ להשתמש בנוזל, בצבע שהוא נוזלי בטיובות, בשפופרות, ולא בצבע שהוא קוביות. זה לא שקוביות לא טוב, פשוט לוקח המון זמן להפיק צבע מקובייה, ובצבע נוזלי זה לוקח ממש מהר ואפשר לעבוד בנוחות הרבה יותר כדאי. יש פה, שוב, לא, אין צורך לקנות את כל הצבעים ואת כל הגוונים, יש המון המון, יש מאות גוונים ותתי גוונים. יש לפניכם כאן, אתם רואים את המשפחה של הכחולים קצת, יש פה לבנדר, זה צבעים שאני משתמש איתם לא מעט, יש פה לבנדר, יש פה אולטרה מרין בלו, יש פה את האדומים שלנו, שניים, יש את הפיירול רד, אליזרים קרימזון, יש פה את המשפחה של הצהובים קצת וחום, יש פה את ה-Yellow Ocker, יש פה את הצבע שהוא נקרא Hansa Yellow Deep, ויש פה את ה-Burn Sienna. אלו הצבעים בגוון הצהוב חום, ויש עוד שני צבעים שאני משתמש איתם, אחד מהם הרבה יותר והשני כמעט ולא, Neutral Tint. Neutral Tint זה בעצם התחליף בעיקרון לשחור, הוא על בסיס שחור. היתרון שלו זה שהוא מאפשר שילוב של צבעים בתוכו בלי שהוא בעצם יעלים את הצבע שאיתו הרבבנו. זאת אומרת, הוא תומך בצבעים שנכנסים אליו ולא מעלים אותם ומחבא אותם לגמרי ברמת האפקט של הגוון. הוא צבע מאוד יפה, מאוד מעניין, מאפשר ליצור יופי של טקסטורות מבחינת השילוב של הצבעים, במיוחד שעובדים איתו ברטוב על רטוב, אבל זה משהו אחר, לא נדבר על זה כרגע. ויש פה את הלבן, טיטניום ווייט, לא משתמשים הרבה בלבן בצבעי מים, הרבה פעמים משתמשים בדף עצמו, או שבצבע מאוד מאוד בהיר, ולפעמים אנחנו משתמשים בלבן לצורך יצירה של קונטור, של לתת איזשהו היילייט מסוים, אם זה על דמויות, אם זה על מקומות שאנחנו רוצים שהם יהיו קצת מוארים, אבל לא יותר מכך.
אלו הם הצבעים, שוב, צבעים של חברת דניאל סמית, וכאן אנחנו עברנו על הנושא של הצבע. אוקיי? עכשיו נעבור לנושא המכחולים. תראו, מכחולים, שוב, יש המון סוגים, אני אתן לכם כאן סקירה על כמה מכחולים שאני, יש ברשותי ואני משתמש בחלק מהם, לא בכולם. נתחיל במכחולים השטוחים, אתם יכולים לראות כאן שלושה גדלים, יש לנו את הגדול, בינוני וקטן. אלה מכחולים מאוד פשוטים יחסית וזולים, קניתי אותם דרך האינטרנט. לא משהו שאי אפשר להשיג, היתרון שלהם זה שהם מאפשרים עבודה במקומות שאנחנו רוצים ליצור קווים ישרים, פינות שאנחנו רוצים להגיע אליהם. השיער שלהם הוא שיער טבעי, שיער של סנאי. חשוב מאוד להבין שבמכחולים יש משמעות גבוהה מאוד לסוג שיער. תוצאות מצוינות אפשר לקבל כשעובדים עם שיער טבעי. ואלה הם גדלים שאנחנו משתמשים בהתאם לציור שלנו. אם הציור הוא גדול ואני משתמש בשטח גדול ואני רוצה לתת ממש איזושהי הברשה ראשונית, אז אני משתמש במכחול הגדול הזה שאתם רואים כאן. אחר כך אפשר לרדת פנימה למכחול יותר קטן וכן הלאה לקטן יותר. אז שוב, אלה המכחולים השטוחים, הם עשויים משיער של סנאי. לפעמים השיער הטבעי במכחולים של צבעי מים עשוי מזנב של שיער של דלק או כל מיני חיות פרוותיות אחרות. המכחולים הבאים שאני רוצה לדבר עליהם זה מכחולי מופ. אלה המכחולים בשלושה גדלים, כמו שאתם רואים. אני לא אכנס כאן לשמות של חברות, אני מעדיף לא לעשות את זה, אני רק כן אציין שהמכחולים האלה הם מכחולים מאוד איכותיים, ברמה מאוד גבוהה. השיער, שוב, זה שיער של חיה פרוותית, שיער טבעי, הגדול, הבינוני והקטן. שוב, בהתאם לשימוש. היתרון של המכחולים האלה זה שהפרווה שלהם היא מאוד מאוד איכותית ומאפשרת קליטה של כמות גדולה מאוד של נוזל וצבע ביחד, אם אנחנו רוצים לקחת כמות טובה של צבע ולעבוד על הציור שלנו. כאן אנחנו רואים בשלב הזה כשזה יבש שהמכחול הוא די פתוח, אבל תכף תראו, אני אשים אותו במים ואתם תראו שהוא יודע להגיע למצב שהוא גם כן מאוד שפיצי וחד, למרות שהוא רחב מאוד וגדול מאוד, הוא יודע לעבוד עם נקודות מאוד מאוד דקות בקצה. אם אני מניח את הצבע בצורה שפיצית על הציור, אני יכול באמצעות זה להגיע לקווים גם דקים מאוד, וכמות המים והצבע שנשארת היא מאוד מאוד גדולה, אפשר להמשיך לעבוד ולא כל רגע לגשת ולקחת עוד חומר. זה בעצם היתרון של המכחולי סייבל, מכחולי מופ. קוראים להם גם כן מכחולי מופ מכיוון שהם יודעים לקחת את הצבע בחזרה, לשאוב אותו מהציור. אם הנחתי כמות גדולה מדי של צבע ומים, אז אני יכול בחזרה אחר כך לשאוב את זה באמצעות זה שאני מייבש לרגע את המכחול, מניח אותו, והוא שואב את המים ואת הצבע שהם היו יותר מדי בשבילי. זה המכחול המופ העבה, יש את הבינוני ויש את הקטן יותר, איתו אנחנו יכולים באמת כבר להגיע, אם אני מרטיב אותו רגע אתם תראו, אפשר להגיע איתו לעבודה מאוד מאוד דקה, הוא הופך להיות ממש שפיצי ודק, אפשר להיכנס איתו לפרטים, זה יותר באמת בשביל הדיטיילס, מקומות שאנחנו כבר יודעים לתת אחרי שכבר נתנו את השכבה הראשונה והשנייה אולי, ורוצים להיכנס קצת יותר לפרטים בציור. אז אלה היו מכחולי המופ, ונמשיך. יש עוד סוגים שהם בעצם המכחולים הסיניים, איתם בעצם משתמשים לא מעט לכל הנושא של קליגרפיה, של הכתיבה במזרח הרחוק, באסיה, הם מאוד מיומנים החברים שם. ואלה מכחולים שגם עשויים משיער טבעי, אני חושב שבמקרה הזה זה שיער של עז או משהו כזה, לפעמים חזיר, לפעמים עז,
במקרה הזה לדעתי זה שיער של עז. גם כשמרטיבים אותם הם הופכים להיות גם כן קוניים יותר ומאפשרים עבודה יותר מדויקת, ואפשר לעבוד איתם בצורה כזאת שהם גם יודעים לעבוד יותר רחב, כמו בכל מכחול עם שיער טבעי, אנחנו יודעים להשתמש ולומדים להשתמש בהתאם לצרכים שלנו. אז אלה מכחולים מאוד פשוטים, אפשר לקנות אותם ממש בזול מאוד באינטרנט, ואלה המכחולים מתוצרת סין. יש פה עכשיו עוד מכחולים שאני רוצה להראות לכם, שני מכחולי ריגר, שהם המכחולים שמאפשרים לנו עבודה מאוד מאוד דקה. תסתכלו, תראו כמה דק השיער פה בקצה, ממש מגיע למצב של שפיץ דק מאוד, אם רוצים לצייר קווים מאוד דקים, פרטים מאוד קטנים, חוטי חשמל, whatever, אתם יכולים לחשוב על מה שרק אפשר. המכחולים, זה מכחול תוצרת, מתוצרת אירופאית, אני לא יודע כמה הוא מיוצר באירופה, הוא נרכש באירופה, לדעתי הוא לא מיוצר באירופה, וזה שוב מכחול מהערכה של המכחולים הסיניים, גם הם יודעים לתת עבודה מאוד מאוד דקה. בכל אופן, אנחנו כרגע עברנו על הנושא של המכחולים ונעבור לנושא הדפים. נושא הדפים הוא נושא מאוד חשוב. אני כאן אראה לכם שני סוגי דפים, או אדבר על שני סוגי דפים. דף אחד זה דף מחוספס. הדפים צריכים להיות 300 גרם ומעלה, זה מאוד חשוב, אחרת כמות המים לא תאפשר עבודה והדף יתחיל להתכמת ולהתקפל ואולי אפילו להיקרע. אז יש שני סוגים שאני משתמש איתם, זה נייר ארץ' 300 גרם מחוספס, רף, והוא מאפשר עבודה עם כמות טובה של מים, בכמה שכבות, כמובן לא נדבר כרגע על נושא השכבות ואופן הציור, אבל זה דף מחוספס שמאפשר מרקם מאוד מיוחד, לפעמים אפשר לתת הברשות שיוצרות טקסטורה מאוד מעניינת, וזה נייר ארץ'. תזכרו, ארץ' זה נייר באיכות מאוד גבוהה. ויש עוד נייר שהוא נייר של חברת Saunders Waterford. כך זה נראה, זה הבלוק של Saunders Waterford. הדף, במקרה הזה אני משתמש בSaunders Waterford דפים חלקים. הדף הוא חלק לגמרי, מאפשר מרקם מאוד עדין, מגע אחר וטקסטורה אחרת של ציור. בשניהם מקבלים תוצאות מאוד יפות, שניהם יודעים לקבל כמויות טובות של מים, ואלה הדפים שבהם אני משתמש. ושוב, אני ממליץ להשתמש בדפים הכי איכותיים שאתם מוצאים, 300 גרם ומעלה. על החומרים והציוד שאיתם אנחנו משתמשים בצבעי מים, או שכדאי להשתמש, או שמומלץ להשתמש, כמובן שזה לא חובה. אני מאוד אשמח אם אתם תתחילו לתרגל ולנסות להתאמן כמה שיותר, זה הדבר הכי חשוב, במיוחד בצבעי מים. הרבה דפים הולכים בהתחלה ואנחנו משמידים אותם, אבל זה בסדר, זאת הדרך ללמוד, לא להתרגש מזה, גם אם טעינו, גם אם לא הצליח, החוסר הצלחה היא זמנית, ככל שתתמידו, אתם תגיעו לתוצאות טובות. זהו, אני מקווה מאוד שנהניתם מהסרטון, תודה רבה שהייתם איתי בסרטון השני של קורונה טיים, ושנעבור את הזמנים האלה כמה שיותר מהר. נשתמע בסרטון הבא. המשך ערב נעים.